מאפיק. חוויה מטורף ויגאס, ועכשיו חברים, אתם הולכים לקבל את מופע הסיום של כל הרוכבים. תמחאו כפיים לברנדון שפל, דניאל וויקס, גבריאל ויגאס, אוסטין דרומר, דינו דאטסון, ריי בנט, את חוויאר ויגאס. תקריבו שוב את המצלמות, תכף הולך להיות הקריק הכי מגניב בכל הערב הזה, הרכבת הגדולה. תהיו מוכנים, מיד הרכבת של הרוכבים. שבעת המופלאים שלנו הערב. וואו! Brandon, Daniel, Gabriel, Austin, Dino, Ray, and Javier. Whoa! Wow! Whoa! Superman! Woo! תמחאו להם כפיים, תמחאו להם כפיים חזק חזק, בואו נשמע את כולם, שואגים! אוקיי, תוריד המוזיקה, הנה זה בא, הנה הרכבת, אני רוצה לשמוע את כל הקהל שואג! ברנדון, דניאל, גבריאל, אוסטין, דינו, ריי, חוויאר! It's time for the train! היי, הלו, שב! Good luck guys! הנה זה בא! 1, 2, 3, 4, 5, 6, שבעת המופלאים שלנו! רוצים עוד רכבת? One more train, one more! עוד רכבת של שבעת המופלאים. בואו נשמע את כולם סופרים ביחד איתי. סגור את המוזיקה, סגור, כולם! 1, 2, 3, 4, 5, 6. הם שוברים דיסטנס, זהו, נגמר. אני רוצה לשמוע מחיאות כפיים לשבעת המופלאים. הנה הם, ברנדון שפל.